לובשת אותם? חולה עליהם. את מה? מה עושים? מה עושים? נו, מה עושים? נהיית ראפרית, אה? גידלת ראפרים בבית? די-ג'י שים אותי ברמקולים, זה השם של השיר שלך? אש. עובד, נכון? די-ג'י שים אותי ברמקולים. נכון? ממם. תן לה קיק להתנגן וכולם עולים. טו-טו-טו-טום, טו-טו-טו-טו-טו-טו-טו-טו-טום, טו-טום. אז בומי לפנים שהולכים לבית חולים. זה לא עובר, אה? מה לא עובר? המחלה הזאת. אי אפשר. ברגע שזה יעבור, או שאני אעבוד באופיס דיפו, הום סנטר, אני אעבוד משהו, במחלקת תאורה. איך התחלתם את זה? איך נכנסת? איך החלטת כאילו להתחיל לצאת איתה בזה? אני אסביר לכם. אני בן אדם מאוד אססן, ואני מאוד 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 לא רוצה להיות האבא המפגר, אוקיי? והמגוחך, שמנסה לדחוף את נשר כ-put the ball into the basket. ממש לא אני, אחי. ולקח לי המון המון זמן, והרבה מאוד אנשים ישבו לי על הראש, כולל נועה, כולל המורה למוזיקה, כולל מי שאתה רוצה, שאני אתחיל לבדוק. אתה השביעי. אני אגיד לך את האמת, אני לא פרייר. אני כאילו, כשראיתי אותה אמרתי, תשמע, אני יכול לעשות מהפכה מפגרת. כי אין אומנים כאילו שרוקדים. אין. אין, היא פאקינג מושלמת. כאילו, רק תביא לה את ה... בעולם שלנו את הדבר הזה טוב. אני מבין מה אתה אומר. אתה אומר לי, יש לי פה מוצר מושלם, שתיים במחיר אחד. אנחנו צריכים לפרק רחבות. אנחנו צריכים להבין מה אנחנו רוצים. מבחינתה, אנחנו עכשיו רוצים לכתוב שיר לרחבה, שירקוד ויפרק, שירקוד, שיתנגן בכל מסיבה, בכל אירוע, או שאנחנו רוצים שיר עם קונספט, כאילו להביא אותה עכשיו, תשמעי, אני כזאת וכזאת, זה מה שאני רוצה לדעת. משהו של ריקודים, אני חושבת. כי בא לי, כאילו, נגיד אם עושים את זה קליפ, אז שיהיה כזה קליפ של ריקודים רוצח כזה. את רוצה להתבטאות בקטע שירו גם שאת רקדנית וכאלה? זה הקטע? אז החלטנו בלגן? אז יאללה, חבר'ה. כן. שים בראש. שים בראש? תגידי. אם את אוהבת הזו, זה אם את לא, אל תעשי כלום, כשאני יודע שזה עובד. תגידי. זה מה שרצית כאילו להרגיש את זה?